עלי שלכת, כתבה ריקי זקן. הקיץ חלף הלך, בפתח סתיו הפכפך. אל עונת השלכת אני צועדת, עלי שלכת אני מאוד אוהבת. עפים יבשים ומתפצפצים כשדורכים. הקיץ חלף הלך ובפתח סתיו הפכפך. גשמים ראשונים באים מתייבשים, מן העץ נושרים עלים. אל עונת השלכת אני צועדת, עלי שלכת אני מאוד אוהבת. עפים יבשים ומתפצפצים כשדורכים.